עופר, מה? יש לך משימה. די. אם אתה רוצה לחזור היום הביתה, אתה צריך למצוא את המפתח על הדלת. זה יהיה escape room ביתי. אוקיי. escape בית. אוקיי. escape house. בקיצור. כן. אתה צריך למצוא מפתח לגבי רמזים, אני לא אגלה לך מה. וזה לא מתחת לשעון. זה כן מתחת לזה. יהיה משימה קשה, כאן אני רואה המון שעונים. זה לא כאן. שנייה. לא. אין כאן עוד שעונים. לא יכול לעשות. נחפש בכל הבית. נינג'ה סטייל. טו-דו-דו. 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 טיימר זה עכשיו? לא. עופר, מה? יש לנו עוד הודעה בשבילך. מה? אם לא תצליח אותו, כעבור שעה למצוא את המפתח. כן, המפתח הזה. כן, אוקיי. מפתח מאוד יפה. אתה תמות. מה? אתה מבין שעוד לא עברה שעה. באמת? כן. אוקיי. אז בואו נחפש. עוד כמה זמן נשאר לי? 59 דקות. אוקיי, עברה. כן. בואו נראה. איפה המפתח? אוקיי, אני חייב עזרה מההפקה. אני כמו פלאש. אני יכול להפיל בננה על הרצפה, לעשות עיקוף מסביב לעולם, והבננה עוד לא תיפול על הרצפה. אוקיי, עכשיו העזרה שלך. כן. המפתח הוא בשעון ידני. ידני. איפה יש כאן שעון ידני? אביש, אתה מפריע לי בשעון הידני שלו.